אני לא מאמינה שאבא שלי יזמין לדני אל הליל שבת. את יודעת איזה כבוד זה? רואה, אמרתי איך שהוא בעדו. כנראה שהוא הבין שהוא בחור רציני. אם ירצה השם, הוא גם יסכים לשידוך הזה. ואם השם יוצא באבא שלך לא? אז לא יהיה שידוך. אני חייבת להקשיב לאבא שלי, הוא ודבורי זה כל מה שיש לי. כאילו, מרים נחמדה, אבל היא לא בדיוק תחליף לאימא. מתי המשך נפטרה? לפני 7 שנים. והיא הייתה חולה עוד 3 שנים לפני כן, אז גם לא היה קל. כאילו, תמיד חשבתי שהיה לנו זמן להתכונן, אבל כשזה הגיע בסוף זה עדיין היה שוק. כן, בואו. זה תמיד שוק. כאילו, אפשר באמת להתכונן לדברים האלה. גם לי לא. אבא שלך נפטר? בתאונה. אני לא ידעתי. כאילו, אני זוכרת שאמרת שהשוטר הזה יפתח, הוא היה בחורג שלך, אבל חשבתי שאולי ההורים שלך גרושים. לא, הלוואי. ממש מתגעגעת אליו. בחור. עכשיו בטח במיוחד. כן. את הקעקוע הזה. לב לא שלם. עשיתי את זה ביום שנה שלו. לפעמים אני חושבת ש... בלעדיו הלב שלי בחיים לא ישלם. יהיה טוב. אמן שיהיה טוב.